זה ללא ספק אחד הקיצים הכי כאוטיים שהיו בביתר ירושלים מאז ומעולם. השקט המתא בבית וגן הוא השקט שלפני הסערה הצפויה בתחילת השבוע הבא. ביתר ירושלים נמצאת במקום הגרוע ביותר שהיא הייתה בו אי פעם. אין כלכלית, אין ניהולית, מקצועית אפשר לדעת, כי בינתיים מלקטים פה בטלאי הטלאי שחקן על שחקן. בכדי להבין את הלך הרוח האמיתי, צריך ללכת לשוק מחנה יהודה, לשמוע את אשר הליבם של אלה, שכבר לפחות 50 שנה מחוברים בכל נימי גופם לביתר, סער מהבשרים, עוז מהדגים, וירון צדקיהו מהחמוצים. מה יהיה? בוא נרד ליגה. אני חושב שהכי טוב. אתה מאמין למה שאתה אומר? אני מאמין למה שאני אומר. אני רוצה שביתר ילכו לפירוק, להתחיל מחדש. אם תלך לפירוק ויקנו אותה, כן. מישהו יבוא, מישהו מהיסוד יקנו אותה, כן. אבל אם אין ברירה, תציב מינימום בינתיים. גם אושרי דודאי, שאבא ברור מנהל ודובר המועדון, נשמע פסימי מתמיד. כל זמן שמשה חוגג לא משחרר את ביתר ירושלים, ומרחפת עננה שאולי תאפשר לביתר להעביר תקציב מינימום, זה אסון. מכה אנושה לביתר ירושלים שממנה יהיה קשה להתרומם בחזרה. כל דק בלמיליאן. כמה שנים אתה עוד ביתר? עוד שהיינו נכנסים מאחור באימקה בדרך הקופות. צריך להבין, האוהדים האלו חיים ונושמים ביתר, ואפילו הם כבר הרימו ידיים בשנים האחרונות. הארגון הזה לפמיליה, אני חושב הם הרסו את ביתר ירושלים. אני לא מאשים את חוגג, האוהדים שלנו. כל מי שבא הם הורסים. אתה אומר זה הרס עצמי. הרס עצמי, בדיוק ככה, הרס עצמי. כל מי שבא לפה אף פעם לא הצליח, למה? צריך לראות מה, לבדוק את הבית. לצערי הרב, חלק מהקהל של ביתר, בעקבות זה שנרד ליגה, אולי יעזוב אותנו, אולי ישחרר אותנו. רבות עוד ידובר על מעללי משה חוגג, אבל היו ימים, והם במחנה יהודה כל תפוח היה אוחנה, כל דובדבן מלמיליאן, ואין דבר שהירושלמים מתגעגעים אליו יותר מאשר מישהו להזדהות איתו. אין סמל, אין מנורה, אין אימקה, ממילה, חומות. כולם נהיו אדישים, נהיו אדישים לביתר ירושלים, זה לא מה שהיה. שופך ניהודה, היית רואה כל חנות, תמונה של ביתר ירושלים, שחקני בית, היה נוער, היה כיף. היינו מדברים יום ולילה על ביתר ירושלים. חצי מהרכב של ביתר ירושלים, אתה מכיר אותם? לא מכיר אותם, ידעתי מה אתה בא לשאול אח שלי. לא מכיר אותם בחיי. מדהים. מדהים. מדהים, הם לא יודעים מה זה הסמל בכלל, הם לא יודעים מה זה. הם באים. מכנים את האוטו בבית וגן, עולים, נוסעים לתל אביב. כמה מהם ירושלמים בכלל? ביום ראשון גם הם ידעו האם ביתר תמצא את עצמה בליגה הלאומית, המציאות האבסורדית של מי שהייתה הקבוצה של המדינה, והיא גם אותם לסוג של אדישות והשלמה וחלום להתחיל מחדש. גם בעונה הבאה, אם נראה, נחליט לעלות מה שלא רצוי, אפשר לעלות. הכוח שיש לביתר והעוצמות שיש לביתר ירושלים, אין אותם לשום קבוצה בארץ. ורק אני מרוב אהבה שוטר, ורק אני מרוב אהבה שוטר, ורק אני מרוב אהבה שוטר.